המוזיקה של היום, של הנשים, זה בעיקר נשים מאוד מאוד צעירות, מאוד מצליחות. נועה קירל באירוויזיון הייתה מדהימה בעיניי, באמת, היא תופעה. בחורה הזאת מרשימה בכל קנה מידה, אבל אני פחות מתחברת לז'אנר הזה. פחות מתחברת גם... אני חושבת שכל הנושא של הגוף נהיה מאוד מאוד דומיננטי. דימוי הגוף. כן, נהיה מאוד מאוד דומיננטי במוזיקה של היום. בקליפים, אפילו בפסטיגל, שזה משהו, איזשהו מופע עבור ילדים. הילדות שלך הולכות לפסטיגל? לא, הילדות שלי לא הולכות לפסטיגל, ואני גם אוסרת עליהן לראות קליפים. ברור לי שאני לא אוכל להגביל את זה לאורך זמן, אתה יודע, היום הכל פרוץ, כן? אבל אני לא אוהבת את זה. אני לא אוהבת את השימוש בגוף כמשהו שמשתמשים בו כדי למכור, וזה מוכר. בואו לא נשלה את עצמנו. אבל אני לא הייתי... אבל זה לא תמיד היה בפופ. דיברנו פה על טינה טרנר, לא דיברנו על מדונה, בריטני ספירס, זה לא תמיד היה איזשהו מעגל... נכון, אבל זה לא הופך את זה... מאוד מחפיץ ומאוד... נכון. ואני לא חושבת שאתה יודע, מדונה, אנחנו לא נזכיר פה את הלבוש שלה, והיה לה לבוש מאוד פרובוקטיבי. יש כאלה שזה מתאים להן, ושוב, זכותן המלאה. אני בתור אמא, ככה לא הייתי רוצה שהבנות שלי יראו את זה כמודל, בייחוד לא בגיל הזה. למרות ששוב, נועה קירל לדעתי היא מודל לעוד הרבה דברים אחרים. אבל לא הייתי מספידה גם את הרוק הישראלי.